ערב טוב לכולם, אנחנו נחכה שיצטרפו ונתחיל עוד רגע. טוב, אז נראה לי שאפשר כבר להתחיל, אז אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו בשיעור השני בקורס ניהול פיננסי. העליתי את המצגת לפני כמה דקות גם לאתר, אני בדרך כלל משתדל לעשות את זה לפני השיעור. אולי רגע עד שכולם יצטרפו, כמה הערות. יש כאן, אני יודע, גם אנשים שהם עולים חדשים יחסית. אם יש בעיות מבחינת המונחים שמכירים אותם אולי באנגלית, כי למדתם באנגלית שנה שעברה, או בשפה, או לא יודע, ברוסית, אתם יכולים לשאול אותי או כאן, או בצ'אט של הוואטסאפ, או אחר כך, או מה שתרצו, ננסה לעזור מהבחינה הזאת, לתרגם, להסביר, בסדר? אז גם אם העניין הוא שפה, תרגישו חופשי לגמרי. זה דבר אחד. דבר שני, יש כאן אנשים שמגיעים מרמות שונות של ניסיון וידע. אני משתדל להתייחס לכל הרמות, אבל אם מרגיש איטי מדי, מהיר מדי, גם תעדכנו אותי, בסדר? אנחנו לא קבוצה ענקית, אז אפשר, אני אשמח לעזור. טוב, יאללה, אז ערב טוב, אנחנו בקורס ניהול פיננסי, שיעור מספר 2, יש כבר הקלטה. היום אנחנו נתחיל לדבר על אגרות חוב, זה הנושא שיעסיק אותנו בעצם רוב הקורס. הנושא של חוב באופן כללי, וכל מיני הסתכלויות על חוב. קודם כל תמחור, אחרי זה משך החיים של אגרות חוב, אחר כך המבנה האיטי של שערי הריבית, אחרי זה נעבור לצד של המניות ולאיזון ביניהם, אוקיי? טוב, אז השיעור הזה אנחנו עושים גם על הדרך קצת יישור קו, כמו שאמרתי שיעור שעבר, אבל לפני שאנחנו מתחילים בזה, יש לי שאלה. הנה נתונים. אלה נתונים, אגב, אתם רואים את התאריכים, לא שזה מאוד משנה, אבל זה מסוף 2014 לסוף 2015, ויש לי שאלה אליכם, והיא, מה הנכס שאתם רואים? מה זה? הימורים, או אולי לא הימור, אלא משהו יותר מדויק. מה נראה לכם שמופיע כאן? אפשר גם בצ'אט, אפשר לא בצ'אט. מה זה? מניה, אולי מתכת, אולי תבואה, אולי איגרת חוב, אולי נייר ערך אחר. מה אתם רואים כאן? אוקיי, אז אני רואה שאתם לא קבוצה של מהמרים. אולי של מניה, אולי של אג"ח, לא חשוב. זה אוקיי. אגרות חוב. אז מיכאל אמרת אולי מניה, וזה היה פאנוף שאמר איגרת חוב? זה אגרות חוב. איגרת חוב, אוקיי. אחד מהם, למה איגרת חוב? כי יש שם אחוזים של רווחיות. אוקיי, טוב. אז קודם כל גרף כזה יכול להיות גם מניה וגם איגרת חוב. אנחנו בעצם לא יודעים מה זה, אבל אני אגיד לכם, סליחה, נכון, אני אגיד לכם שבמקרה הזה פאנוב צודק, זה באמת איגרת חוב. עכשיו, זה מאוד לא מרגיש נוח להסתכל על גרף של איגרת חוב ולראות שינוי של 23% ב4 חודשים. כי מה אנחנו יודעים על איגרות חוב? עסקאות סולידיות, תשואות יחסית נמוכות. זה סוג של הלוואה. נכון, סוג של הלוואה, זה סולידי יחסית, אוקיי? אנחנו לא מצפים לכאלה תנודות, אוקיי? אגב, ראיתי גם בצ'אט, הייתה איזו תשובה על מדד, זה בהחלט היה יכול להיות גם מדד 90, כלומר, זה תנודות הרלוונטיות למדד מניות.
כשאנחנו מתייחסים לאגרות חוב בדרך כלל, מי שקצת למד על מניות ואגרות חוב, הוא יודע שמניות זה מסוכן, ואגרות חוב זה פחות מסוכן, זה יותר סולידי נקרא, כן? וזה בדרך כלל באמת המצב, אבל ממש לא תמיד, אוקיי? יש הרבה מאוד חריגים לזה שאגרות חוב זה נכס לא מסוכן. והיום אנחנו נתחיל להבין קצת לעומק, ובשיעור הבא נרחיב ונבין עוד יותר את הסיפור של השקף שרואים כאן, אבל אני בהחלט יכול להגיד לכם שאם איגרת החוב היא איגרת חוב של מדינה ולא של חברות, אז בדרך כלל הסיכון מה יותר נמוך או יותר גבוה? יודעים? איגרת חוב של מדינה, זה יותר נמוך מחברה או יותר גבוה? יותר נמוך. יותר נמוך. נכון, דביר גם צודק, ומיכאל נכון, יותר נמוך, ובאופן מפתיע זאת איגרת חוב דווקא של מדינה. אוקיי? אז זה פעמיים מפתיע הגרף שאנחנו רואים כאן. ועוד אנחנו יודעים שאם אנחנו נחזיק אותה עד סוף החיים שלה, בדרך כלל איגרת חוב היא יחסית סולידית. באמת סולידית. בהנחה וכמובן נקבל את הכסף. מה שאנחנו רואים כאן זה שינויים בתוך התקופה של איגרות חוב שהן לטווח מאוד ארוך. זאת איגרת חוב שהונפקה ליותר מ-20 שנה, ולכן אנחנו רואים שינויים מאוד גדולים, כי בתקופות שיש שינויים מאוד גדולים בריבית, או מצבים של פאניקה בשוק ההון, אנחנו יכולים לראות תנודות גם באיגרות החוב. לפעמים הפאניקה בשוק המניות גורמת לאנשים לברוח לאיגרות חוב. לפעמים שינויים בריבית, שהם משמעותיים יחסית, גורמים לתנודות גדולות באיגרות החוב, וככל שאיגרת החוב היא לטווח ארוך יותר, בדרך כלל זה יותר בולט. כל הדברים האלה אנחנו נעמיק בהם בהמשך, אבל זה היה ככה, נאמר, איפוס בכל מה שאנחנו חשבנו שאנחנו יודעים, ומה המציאות. בסדר? אז בואו נסדר את זה טיפה יותר. עוד איזה דבר קטן, יש אצלי הפסקות חשמל היום, אני עובד בכוונה עם הלפטופ, אם אני נעלם, תנו לי 2-3 דקות, אני מתחבר מהאינטרנט של הטלפון, בסדר? לא ללכת עם שמחה כזה בלב, שהנה זהו נגמר השיעור, אני חוזר. טוב, יאללה. מאפייני איגרות חוב. אז יש לנו איגרות חוב ממשלתיות, כמו מה שראינו קודם, הן נחשבות בדרך כלל הכי פחות מסוכנות, הכי פחות, או מה שנקרא הכי סולידיות. יש איגרות חוב מוניציפליות, למשל בישראל זה כמעט לא קיים, אבל רעננה הנפיקה איגרת חוב ב-2004 או 2005, הנפיקה איגרת חוב, זו דוגמה. זה לא כל כך קורה בארץ. איגרות חוב של חברות, מאוד נפוץ, השוק בארץ צעיר, אני אדבר על זה בסוף המצגת הזאת, שיעור הבא כנראה. ואיגרות חוב להמרה זה סוג מסוים של איגרות חוב שבסוף החיים שלהם, במקום להחזיר את החוב, יש גם אפשרות להמיר את ההלוואה למניות. אנחנו לא מתעסקים בהם בקורס, אבל כדאי להכיר. עוד במאפייני איגרות החוב, בחוזה ההלוואה, הרי איגרת חוב זה סוג של הלוואה בעצם, אז בחוזה ההלוואה רשומים הרבה דברים. הדבר הראשון שרשום והכי חשוב זה ערך נקוב, שזה בעצם סכום ההלוואה, מה שהלווה מתחייב להחזיר. יש לנו את הריבית הנקובה, שהיא בעצם הריבית שהלווה מתחייב לשלם באחוזים. כל זה רשום בחוזה הלוואה. שני אלה ביחד, הריבית הנקובה והערך הנקוב, משמשים בשביל לחשב את גובה הקופון. הקופון זה בעצם סכום הריבית הנקובה בשקלים. הוא ההחזר הקבוע בגין הריבית שמקבלים באיגרות חוב. אוקיי? פשוט מכפילים אחד בשני ומקבלים את הקופון. זה ביחד הם יוצרים לנו את זרם המזומנים של הקופון. לכן הם גם מופיעים בנפרד, שימו לב, הפרדתי אותם מאחרים, כי הם הערכים שחשובים לי בשביל לבנות את זרם המזומנים. אוקיי. חוץ מזה באיגרות חוב יש לנו אפשרות שהאיגרת לא תהיה צמודה. למשל בישראל, אג"ח שקלית, אג"ח מדינה שקלית, זה איגרת חוב שלא צמודה, לא צמודה לשום דבר. יש גם איגרת חוב שצמודה לדולר. איגרת חוב של מדינת ישראל יכולה להיות צמודה לדולר, גם איגרת חוב של מדינה וגם של חברה. למשל, בתקופות כמו התקופה הזאת, אולי
יש אי-ודאות יותר גדולה, ואולי משקיעים יסכימו יותר להשקיע באיגרת חוב שצמודה לדולר, למשל. שזו סיבה שבגללה חברות אולי ינפיקו, איגרות חוב שצמודות לדולר. זה היה הרבה יותר מקובל בישראל לפני 25-30 שנה, כשבאמת השקל היה מאוד חלש ונחלש. יש איגרות חוב שצמודות, למשל צמוד למדד, זה הכי נפוץ, צמוד למדד המחירים לצרכן. במילים אחרות, צמוד לאינפלציה, ואנחנו נתייחס גם לאיגרת חוב כזאת, כבר בהמשך המצגת הזאת. בתקופות שיש ציפיות לאינפלציה גבוהה, יש הרבה פעמים ציפייה שהחברות ינפיקו איגרות חוב שצמודות למדד, ואז אנשים מוכנים להשקיע בהם. אוקיי? אז זה מאוד תלוי כאן בהיצע וביקוש. אם חברה רוצה שיקנו את האיגרות חוב שלה, אז היא הרבה פעמים תנפיק איגרות חוב בהתאם למה שהמשקיעים מצפים. צמוד למדד, צמוד לדולר, תלוי באי הוודאות הרלוונטית לתקופה. סוג הריבית. יש איגרות חוב עם ריבית קבועה. אג"ח שקלית יכולה להיות עם ריבית קבועה, ויכולה להיות גם עם ריבית משתנה. איגרות חוב ממשלתיות יש גם עם ריבית קבועה וגם עם ריבית משתנה. כשהיא משתנה זה צריך להיות לפי איזשהו עוגן. למשל, ממוצע ריביות איגרות החוב ב-5 לטווח בינוני, או משהו כזה. יש איזשהו עוגן. יכול להיות, לא יודע, ריבית הפריים בישראל, בסדר? איזשהו עוגן שלפיו משנים את הריבית. חוץ מזה יש לנו את אורך חיי האיגרת. מספר שנים קצר או ארוך עד לתשלום החוב. מה זה לדעתכם איגרת חוב לטווח ארוך? כמה שנים? שנה, 5 שנים, 10, 100? 10 שנים? 10 שנים. כן, אז 10 שנים באמת נחשב לטווח ארוך. באג"ח ממשלתית זה טווח ארוך, אבל יש הרבה יותר ארוכות מזה. באג"ח ממשלתיות 10 שנים זה כבר טווח ממש ארוך. אג"ח חברות, כן, סליחה, אג"ח חברות זה כבר טווח ממש ארוך. נדבר עוד קצת על אג"ח חברות מול אג"ח המדינה בהמשך. מה המקסימום? איגרת חוב הארוכה ביותר? יודעים איזה איגרות חוב יש לחברת החשמל הכי ארוך? הנפיקו לפני כמה שנים, 100 ל-99 שנים. כן, 100 99 שנים, נכון. ליאור צודק, אכן זה היה כמעט 100 שנים, אבל זאת לא האג"ח הכי ארוכה. האיגרות חוב הארוכות ביותר הן איגרות חוב אינסופיות, שלעולם לא נפדות, אנחנו נתייחס אליהן בהמשך. אין כמעט כרגע איגרות חוב כאלה במציאות, אבל בעבר היו לא מעט כאלה. תכף אני אראה לכם דוגמה. והדבר האחרון זה צורת ההחזר. יש איגרות חוב בוא נאמר ככה, רוב איגרות החוב הממשלתיות, נגיד של ממשלת ארצות הברית, שזה הכי מקובל, הן נפדות באופן חד פעמי. מה זה אומר? נגיד יש לי איגרת חוב ל5 שנים, בעוד 5 שנים אני אקבל את סכום ההלוואה, את הערך הנקוב, בפעם אחת וזהו. זה האיגרות חוב הרגילות, זה הסטנדרטי. אבל יש גם איגרות חוב שנפרעות לשיעורים. לשיעורים זה אומר שאנחנו מחזירים את הערך הנקוב ביותר מהחזר אחד. 2 החזרים, 3, אולי אפילו כל שנה. אוקיי? אנחנו נראה סוג אחד של איגרות חוב שנפדות לשיעורים. טוב, שאלות, עד כאן. סבבה, זה היה הרבה מושגים טכניים ב5 דקות. לאיגרות חוב, לריבית על איגרת חוב קוראים קופון, כי פעם באמת היה ממש חוזה מודפס, והיו ממש באים למי שהנפיק, או אם זה ממשלתי לבנק, ותולשים את הקופון הרלוונטי, ומקבלים את ההחזר ריבית, את החזר הקופון. אוקיי? זה ממש עבד ככה. זה אגב של ממשלת, לפני הקמת המדינה, כן, ממשלת פלסטינה דאז, זו דוגמה שהונפקה אז, על ידי, כמובן, בהקשר הבריטי, כן, של המנדטות שהיה כאן. זו דוגמה אחרת, זאת אג"ח אינסופית, שיעל קנתה, אבל היא הייתה של רשות המים ההולנדית, והיא לעולם לא נפדית.
כלומר, לעולם לא נקבל את הערך הנקוב, נקבל רק ריבית. אגב, יש לזה איזשהו היגיון להנפיק אגרות חוב אינסופיות, כי אם איזשהו גוף או חברה צופים שהם יחיו לנצח והם רק יגדלו, אז הם לא רוצים למחזר את החוב. כן? הם רק רוצים כל פעם להנפיק עוד ועוד חוב. אז זה היגיון בלהנפיק אג"ח אינסופי. נדבר גם על זה עוד בהמשך. טוב, אנחנו מתחילים ללמוד את התמחור, את החישובים שלנו, עם אג"ח מסוג אג"ח אפס קופון. זה תרגום סימולטני מ-Zero Coupon Bond, או בעברית קוראים לזה אג"ח אפס קופון או אג"ח אפס, ואלה בעצם אגרות חוב שלא משלמות קופון, לא משלמות ריבית. כל הסיפור כאן זה שקונים את האיגרת הזאת במחיר מסוים, ובסוף מקבלים את הערך הנקוב. איך מרוויחים? אם אין ריבית? שינוי במחיר. אין שחיקה. שינוי במחיר. נכון. בעצם הפער בין המחיר קנייה למחיר מכירה, אפשר לעשות כאן תשואת הון, כן? וככה אפשר גם להפסיד, כמובן, אבל זה הדרך היחידה להרוויח, יש כאן תשואת הון, אין כאן ריבית. אז אג"ח אפס קופון, או Zero Coupon Bond, יש עד לטווח של 10 שנים, אבל הכי מקובל זה שנה. בארצות הברית יש לנו את ה-T-Bills, ובארץ יש לנו את המק"מ, ואם זה טווח של עד שנה, קוראים לזה אגב בכלל שטר ניקיון, אבל אני לא אשתמש במושג הזה יותר בקורס אף פעם, סתם שתדעו שזה השם הפורמלי. ניקיון זה תרגום של דיסקאונט, הנחה. ולמה? כי נגיד במק"מ, זו הדוגמה הישראלית של אג"ח אפס קופון, אנחנו היום קונים את המק"מ במחיר נגיד ב-95, ובעוד שנה נקבל מהמדינה, המנפיקה, נקבל 100. אז היום אנחנו קונים בהנחה, בניקיון, מנקים לנו חלק מהערך הנקוב. לכן קוראים לזה אג"ח בניקיון. בסדר? עכשיו, הערך הנקוב הוא תמיד 100. 100 אגורות, אני בקורס לפעמים מתייחס לזה כ-100 שקלים, כי זה פשוט יותר נוח לחשוב על זה ככה, וגם מתי שזה יהפוך להיות 100 שקלים, שזה רפורמה בדרך. השם של המק"מ הוא בצורה הבאה, תסתכלו על זאתי כאן. זה מאוקטובר 21 כשהריבית הייתה אפסית, בסדר? אבל בואו תסתכלו כאן. מק"מ 12-21, מה זה אומר? ה-12 מבטא את זה שהפדיון יהיה בחודש 12, בדצמבר. ה-2 מדבר על השבוע השני, בשבוע השני בדצמבר, וה-1 מדבר על השנה. לא צריך לרשום שזה שנת 21 או כאלה, כי זה תמיד לשנה, זה תמיד שנה קדימה. אז ה-1 מדבר על פדיון בדצמבר 21 בשבוע השני. זה בעצם קיצור של מה זה מק"מ? אוקיי, שאלה טובה. מק"מ זה קיצור של מלווה קצר מועד. המדינה מלווה מאיתנו לטווח קצר. מלווה קצר מועד. מי שמנפיק את זה זה בנק ישראל. ושוב, אני לא אשאל את זה, אבל זה מיועד בעצם לבסט את כמות הכסף במדינה. מי שמכיר, נגיד, כשרוצים לעודד פעילות כלכלית, אז באמצעות המק"מ אפשר לדאוג שיהיה יותר מזומנים. או כשרוצים לצמצם פעילות כלכלית, עושים בדיוק הפוך. וזה גם אמור לעזור לבנק ישראל לאזן את האינפלציה, באמצעות השפעות של המק"מ. אבל אלה כבר שאלות של קורסי כלכלה ולא ניכנס אליהם. בואו נראה אגב את המעודכן. מישהו יודע מה המעודכן? כאן אין כמעט ריבית, זו ריבית אפסית, כן? טוב, בואו נראה אם זה עדיין עובד עלי. אוקיי, אז בואו נבחר לנו, נגיד, איפה הם? הנה המק"מים. נחפש אותם. עכשיו אנחנו יכולים לראות שישנו מק"מים בשווי 96, 97, אולי נעשה את זה, נסדר לפי השער. הנה. מק"ם 96-16. תראו את השם שלו. 125. זה אומר שבשנת 25, בשבוע השני, בינואר, כלומר זה מק"ם לשנה.
בינואר, שבוע שני, 25. זה ממש לשנה, ממש הונפק עכשיו. כל חודש בערך מונפק מקם חדש. אפשר לקנות היום במחיר 96.16. מה זה אומר? איזה ריבית מגולמת כאן? איזה תשואה המשקיע יכול לקבל? או... את זה נראה... 3.84%. כמה? 3.84%. בעצם הערך של 100... 100 פחות זה. נכון? 100 פחות זה? כן, 3.84. אוקיי, אז זה לא בדיוק. אתה בכיוון, אבל לא בדיוק. החישוב המדויק הוא טיפה יותר מורכב מזה, ואנחנו נתחיל לראות אותו עכשיו. אגב, מה שעשית זה כלל אצבע, והתוצאה תהיה מאוד קרובה למה שאמרת. בסדר? בואו נראה. טוב, אז הנוסחה שאנחנו נשתמש בה לחישוב של קופון, תמחור של Zero Coupon Bonds, היא הנוסחה הבאה. PB זה אגב התחליף של present value, זה ה-price of bond, בסדר? price of bond זה תמיד ערך שוק, המחיר של האיגרת היום. הוא הערך העתידי מהוון. עכשיו, חלקם למדתם לפני סמסטר, חלקם למדתם לפני 2 סמסטרים, וחלקכם למדתם לפני שנים. אבל זאת בעצם נוסחת ערך נוכחי של סכום יחיד. רק שאנחנו קוראים לה בשמות טיפה שונים. ה-PV הופך להיות, present value הופך להיות price of bond, PB. ה-future value שלנו, FV, הוא 100, תמיד. במקם אני לא צריך להגיד, אם זו שאלה במבחן, אני לא אומר לכם שהערך העתידי הוא 100. במקם זה תמיד 100. אוקיי? זה לא נתון שיופיע בשאלה. במקם תמיד הערך הוא 100. הריבית שאיתם מאבנים, זאת ה-R הגדולה שלנו, היא ריבית שנתית. אוקיי? היא תמיד במונחים שנתיים. זה בעצם YTM, Yield to Maturity, נדבר על המושג הזה קצת בהמשך. בעברית, שיעור התשואה לפדיון, תכף יופיע גם השם הזה בשקף. אז אנחנו לוקחים את הערך העתידי ממנה, מה שהמדינה תשלם לנו בעוד שנה, מאבנים באחד ועוד הריבית הרלוונטית להיוון, שזאת התשואה שנקבל, בחזקת התקופה, N. התקופה היא בשנים, ומקם מונפק לשנה או פחות, לכן N יכול להיות 1 או ערך קטן מ-1, נגיד חצי שנה, אז N יהיה 0.5, בסדר? זה יכול להיות גם, לא יודע, 31 יום מתוך השנה. ההנחה בקורס היא שיש 30 ימים בחודש, שזה מעגל פשוט לכל חודש הוא זהה. מי שישכח וירשום 365, לא יקרה כלום, התוצאה עדיין תסתדר. זה סתם לצורכי נוחות. תעשו מה שאתם רוצים, 360, 365, לא ישנה בכלל מבחינת הפוטנציאל טעות בבחינה, בסדר? טוב, אז בואו נתקדם לנו. חישוב ראשון, במצגת שלכם אין את הריבועים האלה, יש את התוצאות. אל תסתכלו על זה, תשתדלו לחשב, בסדר? כאילו, תואר שני, אתם יודעים, אני מפרגן לכם. תכף יופיעו התוצאות, לכם יש אותם, תוציאו מחשבונים, תתחילו לתרגל. במבחן הזה אין אקסל, מי שיודע מקורס מימון, אז כאן אין אקסל, אוקיי? אז תתרגלו לתרגל. חשבו את מחירו של מקם שנרכש בעת ההנפקה, אם הריבית היא 15% לשנה, ואז מה יהיה מחירו אם הריבית היא 8% לשנה? אתם יכולים להגיד כאן, אולי בואו תרשמו בצ'אט, אוקיי? תנו לי תוצאות בצ'אט, אפשרויות, בבקשה לא להסתכל בפתרון למרות שהוא שם, ויש כבר אחד מעינת. תזכרו לחשב פעמיים, פעם אחת כשהריבית להיוון היא 15%, פעם אחת אם הריבית היא 8%. זה במיוחד רלוונטי למי שלא למד מימון הרבה שנים, זה ממש ממש חשוב שתתרגלו את זה. הסמסטר ממש קצר, ודברים נבנים אחד על השני. אוקיי. אז יש לנו כבר שתי תוצאות.
כנראה לערך הראשון, וגם שתי תוצאות לערך השני. יפה. אוקיי. טוב, אז אני רואה שיש לנו תוצאות זהות, סחטן, אז תודה לכל מי שהשקיע את הזמן. חבר'ה, זה חשוב בשבילכם, לא בשבילי. יופי, אז אני מתקדם, יש כאן אפילו 4 תוצאות, בינתיים כל התוצאות נכונות. תראו, אז ככה. 100 אנחנו יודעים ערך עתידי, ערך נוכחי צריך לחשב, ריבית בהתחלה 8%, אנחנו רושמים את זה עשרוני תמיד במחשבונים, 0.08 או 0.15, n אצלנו זה 1, כי המקם נרכש בעת ההנפקה, ומקם בישראל מונפק לשנה. אוקיי? אז n הוא 1, אני אפילו לא צריך לרשום אותו כאן בחזקה, אתם יכולים אם אתם רוצים, אבל לא צריך. וכל החישוב הוא בעצם 100 לחלק ל-1.15, כן? בעצם אם הייתי שם את זה במחשבון, אז זה החישוב הכי פשוט שיש, אפילו לא צריך סוגריים. 100 לחלק ל-1.15, המחיר הוא 86.956, אם הריבית היא 15% לשנה. המחיר יעלה ל-92.592, אם הריבית היא 8% לשנה. אוקיי? אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן איזשהו קשר ראשון, שהוא יהיה רלוונטי תמיד, בין ריבית להיוון, כלומר בין התשואה שדורשים המשקיעים, לבין המחיר של איגרת החוב. במקרה הזה זה איגרת חוב מסוג מקם. והקשר הזה תמיד תמיד קיים. כשהריבית להיוון כאן היא יורדת, נכון? מ-15 ל-8%. אז כשהריבית להיוון היא יורדת, המחיר עולה. וזה עובד כמובן גם הפוך. כשהריבית להיוון עולה, המחיר יורד. בסדר? זה תמיד עובד ככה. קשר שהוא תמידי, אז אפשר לזכור אותו ככלל אצבע. מה נעשה? לא חישבנו, אמרנו שנוכל לחשב. תזכרו את הנוסחה הזאת, בואו נראה מי שכבר יש לו מחשבונים בחוץ. כאן היה לנו שער של, איפה זה היה? כבר איפס לי את זה. בואו נתחיל מחדש. לא. כאן היה לנו 96.16. מי הראשון שיחשב? מה זה אומר? 96.16. מה זה אומר לגבי התשואה? מהי התשואה שלנו אם אנחנו קונים היום את האיגרת הזאת, את המקם הזה בשוק בישראל באמת, ומחכים שנה? אני לא מחשב, אני מחכה לתשובות בצ'אט, כן? אז כאילו, או לא בצ'אט. אוקיי, אז הנה, מיכאל, 3.99, תודה. בעצם יש כאן תשואה של 4%. גם ינון, סחטן, לשניכם יצא 3.99, נכון. אוקיי, זה תשואה של 4%. זו המשמעות, כן? ה-3.99 זה כנראה איזה משהו מעוגל, כי עברו כבר כמה ימים מההנפקה. זה מה שאנחנו מקבלים היום, אם אנחנו קונים מקם ממשלתי ומחכים שנה. אתם יכולים להשוות את זה למה שתקבלו אם תשקיעו עכשיו בפיקדון בבנק לשנה. ולנסות להבין מה עדיף לכם לעשות. להיכנס לאתר של הבנק ולקנות מקם 125, או להיכנס לאתר של הבנק ולקנות פיקדון לשנה. שתי האפשרויות רלוונטיות, על מקם אתם משלמים עלות עסקה של 0.1%. זה בעצם הדמי ניהול היחידים שאתם משלמים, אוקיי? קחו את זה ככה לתשומת לבכם, מה שכן אתם צריכים 10,000 שקלים כמינימום בשביל לקנות מקם. זה אולי חיסרון. אבל הוא נזיל ופיקדון בבנק לא. יאללה, נתקדם. טוב, אז ראינו את הבסיס. בואו נתקדם. מה יהיה מחירו של המקם בעוד 3 חודשים בכל אחד מהמקרים, כשהריבית היא 15%, ריבית להיוון, ו8%. זכרו שאין הוא בשנים, אוקיי? עכשיו,
אולי לפני שאתם מתחילים, כי חבל לי שתטעו ותבזבזו על זה זמן, N חייב לשקף את הזמן שנותר עד לפדיון. קודם N היה 1 כי נותרה עוד שנה. עכשיו עברו 3 חודשים. אז נותרו עוד 9 חודשים. אוקיי? יאללה, לכו על זה. אתם צריכים להבין מהו N של 9 חודשים. גם כאן לחשב גם ל-15% וגם ל-8%. יפה מאוד. אז יש כבר תשובות כאן, הן יותר מגוונות מקודם. חלקכם צודקים, חלקכם טועים, אבל זה ממש נפלא, העיקר שאתם מנסים. חבר'ה, לא כל השיעורים, אני אתן זמן לחישובים, אבל זה הבסיס, כדאי שתזכרו. חלק מהדברים אני בהמשך פשוט יראה. טוב, אז אני אתחיל עוד איזה 20 שניות ככה, אם מישהו עוד רוצה לרשום. אוקיי. יאללה. אז יש לנו כבר 2 תשובות, בואו נראה מה אנחנו מגלים כאן. קודם כל אין, נכון? זה היה הסיפור שלנו. עברו 3 חודשים, אבל תמיד כשאנחנו מאבנים נכס פיננסי, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מהו זרם המזומנים שעוד נותר לקבל, אוקיי? ואנחנו תמיד מוצאים ערך נוכחי. אז בעוד 9 חודשים, אנחנו נקבל 100 שקלים. N שלנו הוא 9, כי נותרו 9 חודשים, חלקי 12, כי יש 12 חודשים בשנה, אוקיי? או 0.75. במקרה הראשון, שהריבית היא 15%, יש לנו מחיר של 90.0485, ובמקרה השני יש לנו פה מחיר של 94.39, בינתיים גם ליאור, גם ינון, גם מיכאל, גם יפה, היו כאן הרבה מאוד שענו. סליחה, עינת, אני רואה את הפעם הראשונה. סחטן, סליחה. ברח לי פה. אוקיי. מה אנחנו ממשיכים לראות לעומת הדוגמה הקודמת? הכלל מספר 2 שלנו. קודם ראינו שכשהריבית להיוון עולה, המחיר יורד. אוקיי? ולהפך. עכשיו אנחנו רואים שככל שהזמן עד לפירעון מתקצר, המחיר מתקרב לערך הנקוב. עכשיו, זה לא משנה איפה ה-in, כן? אם היינו ב8% והזמן יתקצר, אנחנו מתקרבים יותר ל100. ואם היינו ב15% והזמן יתקצר, אנחנו מתקרבים יותר לכיוון ה100. תמיד מתקרב יותר לכיוון ה100. אם נעשה כאן איזשהו, נגיד, ציר זמן, כן, שכאן בקצה יש את הפירעון, כאן זה בעצם הפירעון של האג"ח בנקודה הזאת, וכאן יש לנו את המחיר, אז במקם אנחנו תמיד נהיה ב90 ומשהו, אז אנחנו תמיד נעלה ונעלה ונעלה, ובפירעון נהיה בדיוק ב100, אוקיי? באופן כללי באגרות חוב, זה לא חייב להיות כאן, באגרות חוב אחרות אנחנו יכולים גם להתחיל במחיר יותר גבוה מערך הנקוב, ולרדת לכיוון הזה, ואפילו יכולים להיות כל הזמן על הקו הזה. בסדר? אנחנו נראה תכף את הדוגמאות האחרות. אבל מקם מונפק בניקיון, אוקיי? הוא תמיד במחיר נמוך מהערך הנקוב. עכשיו השאלות. אז התקדמנו. בואו ננסה לראות קצת יותר בבירור את הסיכונים של השקעה באגרות חוב, כמו שראינו בשקף, אם אתם זוכרים, עם הגרף. מה התשואה במונחים שנתיים של מקם שנרכש בעת ההנפקה? כלומר, אנחנו שנה עד לפירעון, אבל הוא ננפק, הוא נקנה כאשר הריבית הייתה 8% לשנה. אוקיי? אז קנינו אותו כשנותרה עוד שנה, והריבית הייתה 8% לשנה.
מכרנו אותו אחרי 3 חודשים, אבל כשמכרנו אותו, הריבית הייתה 15% לשנה. אוקיי? עכשיו, אין לכם כאן את המחירים מול העיניים, אז אולי זה לא פייר שאני אשים כאן את הריבוע הזה, אבל בגדול הקונספט הוא תמיד למצוא את המחיר בעת המחירה, עם הריבית 15, ואת המחיר בעת הקנייה, וזאת בעצם משוואת תשואה בסיסית, שאנחנו נראה אותה כמה פעמים בקורס הזה. תמיד כשאני רוצה לחשב תשואה, זה המחיר החדש, חלקי המחיר הישן, פחות 1. או אם אתם רוצים בדרך יותר ארוכה, P1, המחיר החדש, פחות P0, המחיר הישן, חלקי P0. זה אותו דבר. טוב, אז כשמכרנו אותה, המחיר היה רק 90, כי הריבית הייתה מאוד גבוהה. זוכרים, ריבית עולה, המחיר יורד. וכשקנינו אותה, הריבית הייתה יחסית נמוכה, המחיר היה 92. אתם יכולים לחזור לשקפים הקודמים ולראות את זה, אבל תאמינו לי, אלה היו המחירים הרלוונטיים. מה שאנחנו רואים כאן זה את הסיכון. אם אנחנו לא מחכים עד לפירעון, המחיר כל הזמן משתנה, כי מק"מ, כמו אגרות חוב אחרות, נסחר בבורסה. וכל מה שנסחר בבורסה, המחיר משתנה לאורך התקופה. אז במקרה הזה אנחנו הפסדנו. ב3 חודשים הפסדנו 2.74%. עכשיו, השאלה הייתה בעצם מה התשואה במונחים שנתיים. אוקיי, אז התשואה במונחים שנתיים זה בעצם עונה על השאלה, אם אני מסתכל על ההפסד שלי לא במונחים של 3 חודשים, אלא כאילו החזקתי שנה את המק"מ, מה התשואה שלי, או במקרה שלנו כמה הפסדתי, התשואה השלילית, מהעסקה שלנו. אוקיי? אז במקרה הזה אנחנו צריכים להיזכר בנוסחה אחרת, זה פשוט שיעור שאני גם מזכיר את כל הנוסחאות למי ששכח, שיש לנו ריבית לתקופה קצרה, ואנחנו צריכים לעבור לתקופה ארוכה יותר, אנחנו לוקחים את הריבית לתקופה הקצרה, ומכניסים אותה לנוסחה מהסגנון הזה, כן? 1 ועוד הריבית לתקופה הקצרה, בחזקה, כשהחזקה כאן ה-N הזה עונה על השאלה הבאה, אני אגיד את זה לאט. כמה פעמים התקופה הקצרה נכנסת בתוך התקופה הארוכה. יש לנו 3 חודשים תקופה קצרה, הפסדנו 2.74%. אנחנו צריכים לעבור למונחים שנתיים. 3 חודשים, כמה פעמים הוא נכנס בשנה? 4 פעמים, כן? ולכן ה-N כאן יהיה 4. בסדר? הנוסחה הזאת אגב תעבוד גם הפוך, כשיש לנו ריבית לתקופה ארוכה ואנחנו צריכים לצמצם. זה יעבוד אותו דבר. נראה את זה בהמשך. אוקיי, זה חשוב ספציפית כי התשואה במק"מים, כמו בכל איגרת חוב אחרת, אנחנו מסתכלים עליה תמיד במונחים שנתיים. בגדול בשוק ההון, קודם כל רוצים תמיד לדעת במונחים שנתיים מה אנחנו מקבלים. זאת ההסתכלות הרחבה בשוק ההון. אצלנו, מכיוון ש3 חודשים נכנס 4 פעמים בשנה, יש לנו חזקה של 4, ואנחנו מקבלים פה... זה לא שנתיים, נכון? זה שנתיים. זה לא שנתיים. כן, כן. זה טעות שלי. יכול להיות, כן. במונחים שנתיים. כן. תודה ויולטה, נכון. תתקנו אצלכם, תמחקו את היוד השנייה, זה במונחים שנתיים, ואז זה יותר ברור. ואנחנו מקבלים כאן הפסד במונחים שנתיים של 10.5%. אוקיי? איך אתם יודעים שאתם בערך בכיוון? 3 חודשים נכנס 4 פעמים בשנה, אז אם תיקחו את זה ותכפילו ב-4, את ה-2.74, תקבלו, אתם יודעים, תהיו בערך בטווח הזה. נכון? 2.7 כפול 4 זה לא בדיוק 10.5, אבל זה נותן לכם כלל אצבע. בחישוב הזה אנחנו מחשבים את כל החישובים של הריבית דריבית, את ה-compound interest rate. אז חייבים תמיד לעשות את זה בצורה הזאת. שאלה, חבר'ה, זה שיעור שיש בו הרבה חזרה על דברים ישנים. שאלות? אין. אוקיי. טוב, השקעה באג"ח יכולה להיות מסוכנת. זאת דוגמה. זה השקעה במק"מ, זה הלוואה לשנה, זה ממש לא מסוכן, ובכל זאת אנחנו רואים את הסיכון. אוקיי,
YTM, yield to maturity, זה המושג באנגלית של התשואה של המשקיעים שמשקיעים באג"ח, בעברית, שיעור תשואה לפדיון. ובקיצור, שת"פ. אוקיי? יאללה, נתקדם. בואו נמשיך עם המושגים שלנו. נעבור לאגרות חוב שמשלמות קופון. אנחנו נתעסק יותר באגרות חוב כאלה. ההיקף שלהם מבחינת שווי המסחר הוא הרבה יותר גדול, ולכן אנחנו משקיעים בהם יותר זמן. מושגים וסימונים. הערך הנקוב, B מהמילה בונד, מי שמכיר מקורסים אחרים, לפעמים קוראים לו F מהמילה face value. אוקיי? בגלל שאנחנו משתמשים כאן ב-RB, אז כאן קראתי לו באות B, אבל מי שמכיר את האות F, זה פשוט המקביל. ערך נקוב, face value, גודל הקרן, זה בעצם גודל ההלוואה, גודל קרן ההלוואה. RB הריבית הנקובה, כן, הריבית על הבונד. זאת בעצם הריבית שתהווה את ריבית הקופון שלי. הריבית שלפיה נחשב את הקופון, את תשלום הריבית. ויש לנו את הריבית להיוון, שלידה אין את ה-B הקטן, ככה מבדילים. הריבית להיוון, שזה בעצם שער הריבית בשוק, הוא מתאים לרמת הסיכון של איגרת החוב הזאת. ככל שהסיכון גבוה יותר, ה-R יהיה גבוה יותר. ויש הרבה שמות לדבר הזה. ריבית השוק, כי היא מייצגת את היחס של המשקיעים בשוק לסיכונים, שת"פ, שיעור תשואה פנימי, YTM, yield to maturity, אוקיי? אנחנו נתייחס למושג ריבית להיוון בדרך כלל, או ריבית השוק, אבל כל המושגים האלה צריך להכיר, אלה מושגים שמשתמשים בהם. הלאה, כמובן יש את המועד, או מועדים של פירעון הקרן, תלוי בסוג האיגרת, ואנחנו מתחילים עם איגרות חוב רגילות, אבל באופן כללי, תמיד, הערך של כל נכס פיננסי, המחיר שלו, הוא תמיד היוון של זרמי המזומנים שצפויים לקבל ממנו. כשמדברים על אג"ח, המחיר שוק, הערך הנוכחי, הוא היוון סכימה של כל זרמי המזומנים, cash flow, שצפויים. בסדר? תמיד לוקחים כל cash flow, כל זרם מזומנים, ומאבנים באחד ועוד הריבית בחזקת הזמן, המרחק מהזמן שבו אני נמצא היום. זו הנוסחה הכללית ביותר, אנחנו לא נשתמש ביותר חוץ מעכשיו. אנחנו נכיר נוסחאות ספציפיות. אבל צריך לזכור את הדבר הזה, כי זאת התיאוריה. אג"ח רגילה שאיתה אנחנו מתחילים, זאת אג"ח שנפרעת בתשלום יחיד בסוף התקופה. אגרות חוב אמריקאיות הן כאלה, ואלה הכי נפוצות בעולם, לכן לומדים את זה ראשון, אוקיי? טוב, אז באיגרת חוב שנפרד בתשלום יחיד, יש לי שני תשלומים. יש את תשלום הקופון הקבוע, עוד מעט נחשב, תכף נגיע לחישוב, נעשה דוגמאות. תשלום הקופון הקבוע, שאותו אנחנו מאבנים כסדרה, כי זאת סדרה של קופונים, ויש לנו את הערך הנקוב, שאותו אנחנו נקבל בסוף. אז את הערך הנקוב אנחנו מאבנים כסכום יחיד, אותו עיקרון של הנוסחה של מק"מים, של מלווה קצר מועד, אבל את הקופון, שזה בעצם זרם תשלומי הריבית, אנחנו מאבנים כסדרה. בסדר? זה אחת מהדרכים להראות את הנוסחה להיוון סדרה של סכומים קבועים. מי שלמד כאן באריאל במקום הדבר הזה, מציגים בדרך כלל את הנוסחה הזאת, את הדרך הצגה הזאת. זו דרך הצגה שונה של אותה הנוסחה. אבל במצגות יותר נוח לעבוד עם זה, כי זה תופס 3 שורות. אז תעבדו עם איזה נוסחה שנוחה לכם, זה לא משנה. מי שמכיר מאוניברסיטאות אחרות, במקום זה או זה, לפעמים כותבים בכלל PVFA, שזה דרך קצרה לרשום present value of fixed annuity, שזה השם של הנוסחה הזאת, אוקיי? נוסחה של היוון של סכומים קבועים, של annuities, של הנונות. הנונות זה סכום קבוע, בסדר?
מי שלמד באוניברסיטה הפתוחה מכיר את זה בכלל במקדם ערך נוכחי סדרתי, יש לו גם קיצור שאני לא אגיד כי הוא נוראי במיוחד. אני אשתמש בזה ובזה. אבל שמתי לכם בשקף בשביל שתכירו, מי שלמד היסטורית עם טבלאות היוון, יש כאלו, אנחנו לא משתמשים בהם בקורס, כי הן מאוד מוגבלות. לריביות שיש שם, לטווחים שיש שם, אנחנו לא משתמשים, בסדר? אז מי שלמד ככה, הגיע הזמן להתקדם בחיים. טוב, מי שלמד עם מחשבון פיננסי, או יש לו מחשבון פיננסי, כמו FC 200, אני כן יראה על זה, בשיעור הבא אני מניח, ואני אראה גם באקסל איך פותרים, מניח שגם בשיעור הבא, אבל אין אקסל במבחן. מי שזוכר מה שלמד בסמסטר הקודם באוניברסיטה הפתוחה. בערים. יאללה, היה הרבה רקע, בואו נחשב. לאג"ח ערך נקוב 1,000 שקלים, וריבית נקובה 10%. מועד פירעון הקרן בעוד 5 שנים, ריבית השוק לנכסים בסיכון זהה היא 10% לשנה. מהו שווי האיגרת? אני יודע שיש לכם את התוצאות אצלכם, אבל תנסו לחשב, חבר'ה. יש את הנוסחה של הגיוון קופונים, ויש את הנוסחה של הערך העתידי. למי שלא זוכר, אולי רק טיפ אחד, הקופון מחושב כערך נקוב כפול הריבית הנקובה. זה הקופון, זה ה-C שלנו, בסדר? זה זרם הקופונים הקבוע, 5 שנים תקבלו אותו, בסדר? קחו, לא יודע, אני אתן לכם דקה, לפחות תבנו את ציר הזמן ותתחילו, ואז אני אמשיך. כאן את הנוסחה, אגב, למי ששכח. אייל, אתה יכול להזכיר רגע, מה זה B בבקשה? B, כן, B זה הערך הנקוב. אוקיי. זה 1,000. וגם ראיתם את ה... באג"ח רגילה, בסוף נקבל את הערך הנקוב. בעוד 5 שנים במקרה שלנו. טוב, יש כאן כבר 2 תשובות, והתשובות הן 1,000. זה נשמע לי קצת מוזר. יכול להיות? הערך הנקוב הוא 1,000 וגם המחיר שוק הוא 1,000? שאלה. 3 תשובות של 1,000. בגלל שהריבית זהה. אם הריבית זהה בסיכון. אוקיי. סוף סוף יש כאן תשובה אחת שהיא לא 1,000, אבל בואו רגע נדבר על זה. תראו, לא הייתם צריכים לחשב. החישוב היה מנותר, זה היה טוב מאוד שחישבתם כי אתם צריכים להתאמן, כן? אבל בעצם, מתמטית לא הייתם צריכים לחשב.
נורא שמח שחישבתם בשביל להבין את זה בדרך הקשה. כשהריבית הנקובה זהה לריבית להיוון, לא צריך לחשב כלום. כי המחיר שוק יהיה בדיוק הערך הנקוב. וזה המקרה היחיד והוא נורא נדיר. תכף נחשב חישובים שכן צריך לחשב, בסדר? אבל היה חשוב לי שנתחיל בזה. תראו, כשאנחנו בונים זרם מזומנים של איגרת חוב, אנחנו מוסיפים ריבית. הריבית, במקרה שלנו, 10%, בשקלים 10% מ-1,000 זה 100 שקלים, נכון? אז אנחנו עשינו זרם מזומנים של קופון, 100 שקלים ועוד 100 שקלים ועוד 100 שקלים ועוד 100 שקלים ועוד 100 שקלים. 5 פעמים נקבל 100. הוספנו 10% למשקיעים, נתנו להם 10% על פני הזמן, כל שנה. כשאנחנו מוצאים את המחיר, אנחנו בעצם מוצאים ערך נוכחי. מציאת ערך נוכחי זה בעצם היוון. אנחנו מביאים להווה את הערכים העתידיים, אנחנו מקזזים בכל שנה 10%. אז כשיצרנו את ציר הזמן, הוספנו 10% כל שנה, וכשאנחנו מאבנים, אנחנו מקזזים 10% כל שנה. ולכן אנחנו חוזרים בדיוק לערך הנקוב, לאותו 1,000. אפשר לחשב את זה, וכל מי שחישב טוב מאוד שעשיתם את זה. אם צדקתם, טעיתם בכלל לא חשוב, העיקר שניסיתם. והחישוב הזה הוא בעצם מיותר. אבל זה המקרה היחיד. מצב כזה הוא נדיר מאוד, וקוראים לו אג"ח שנסחרת בשער הנקוב או בפארי, זו המילה באנגלית, אוקיי? וזה קורה כאמור כשהריבית הנקובה שווה לריבית להיוון. אוקיי, ה-R כאן צריכה להיות, אגב, R גדולה הזאת צריכה להיות R קטנה. כן, זה R קטנה עם B ושווה ל-R. הריבית קופון שווה לריבית להיוון. בסדר? שאלות? לפני שאני מתקדם? התקדמנו. מה יקרה בדיוק באותה שאלה כשהריבית להיוון היא 8%? טוב, הפעם אני עוד אעשה עצירה בשביל לתת לכם לחשב, את הפעם הבאה אני כבר פשוט אגיד, אוקיי? יש לנו תשובה אחת שהיא גבוהה מ-1,000. זה כנראה הכיוון, כי כתבתי כאן למטה שהאג"ח נסחרת בפרמיה. טוב, אז ינון וליאור, שניכם צודקים. עשיתם את זה מהר, אני לא יודע אם באקסל או במחשבון, אבל עבודה טובה. אז ליאור, אני רואה עם מחשבון פיננסי או רגיל? מה זה היה? רגיל, אוקיי. יפה. טוב, אוקיי, גם קונסטנטין. יפה, יש כאן 3 תשובות שהן זהות. אני מניח שיש עוד, אפילו 4 תשובות זהות, אני מניח שיש עוד שתכף ירשמו, אבל אני כבר אציג את התשובה. גם עינת, יפה, חבר'ה, כל הכבוד למי שמשתתף. אגב, בהזדמנות זאת גם תודה למי שפותח מצלמה, חשוב לנו, מעריך מאוד. אוקיי, אז כאן כבר באמת צריך לחשב. אם בדרך הזאת, אם באמצעות הנוסחה השנייה שאתם רגילים אליה מיש רגיל, לא משנה איך, יש כאן נוסחה של ערך נוכחי של סדרה של 5 סכומים. כל סכום הוא בגובה 100 שקלים. הריבית להיוון היא 8%, תמיד בצורה עשרונית אנחנו רושמים את זה. ובסוף נקבל בעוד 5 שנים את הערך הנקוב, 1,000, הוא 5 שנים מכאן, לכן אני מאבן בחזקת 5, ואנחנו מקבלים 1,079.9, וזאת התשובה שכל מי שרשם בצ'אט רשם. המצב הזה, כשהמחיר גבוה מערך הנקוב, הוא מצב שבו האג"ח נסחרת בפרמיה. זה קורה כשהריבית הנקובה, ה-RB, גדולה יותר
ריבית להיוון. בגדול זה קורה מהסיבה הפשוטה הבאה. יש לנו כאן איגרת חוב. האיגרת חוב הזאת מציעה לנו ריבית של 10%. זה מה נגיד שזה אג"ח מדינה, אז זה מה שהמדינה הזאת מציעה לנו. 10% כל שנה. המשקיעים בשוק דורשים רק 8%, זה הריבית להיוון. כלומר, המדינה או החברה שמנפיקה את זה מציעה לנו כל שנה תשואה יותר גבוהה ממה שהמשקיעים דורשים על איגרת חוב בסיכון הזה. מה אתם אומרים? מה יקרה? כולם ירצו לקנות או למכור את האג"ח הזאת? אם הערך הנקוב הוא 1,000. ואם לא. נגיד שהמחיר הוא 1,000, ירצו לקנות או לא ירצו לקנות? לא. אני חושב שכן. אם זה 8%, אז כן. אם המחיר הוא 1,000, אז כן, נכון? כן. תחשבו רגע. אם המחיר בשוק הוא 1,000, כל המשקיעים ירצו לקנות את האג"ח הזאת. כי היא נותנת לנו תשואה של 10%, ואנחנו רק דורשים 8%. אוקיי? זה מצב אידיאלי. היא נותנת לנו יותר ממה שאנחנו רוצים. אחלה איגרת חוב. כולם התחילו לריב על לקנות את האיגרת הזאת. הביקוש לאיגרת עולה, ולכן, אם הערך היה 1,000 כמו קודם, בשקף הקודם, המחיר שהוא התחיל לעלות, ולעלות, ולעלות, כי אנשים יהיו מוכנים למכור אותה רק במחיר יותר גבוה. הוא יפסיק לעלות בדיוק כשהמחיר יהיה 1,079.9. כי בדיוק במחיר הזה, מי שיקנה אותה עכשיו, מקבל תשואה שנתית של 8%. וזה מה שהמשקיעים דורשים. הם דורשים תשואה שנתית של 8%. אוקיי, אז השוק בעצם דואג לזה שהמחיר יתאים את עצמו לתשואה שהמשקיעים בשוק דורשים. 8%. אוקיי, אז מצב כזה הוא מצב שבו אג"ח נסחרת בפרמיה, במחיר גבוה מערך הנקוב, ויש גם את המצב ההפוך, הפעם אנחנו לא נחשב, כשהריבית היא 12%, כלומר המשקיעים דורשים 12%, האג"ח נותנת 10% בלבד. אם המחיר הוא 1,000, אף אחד לא ירצה לקנות את האיגרת חוב הזאת, כי התשואה לא מספיקה, ומי שצריך למכור אותה יצטרך להוריד את המחיר ולהוריד את המחיר ולהוריד את המחיר עד שהמחיר יהיה 927.9. במצב הזה, אגב, 927 זה תוצאת החישוב כשרק שינינו את ה-12 במקום את ה-8 כאן בנוסחה, בסדר? ריבית להיוון. במצב הזה, המחיר של האג"ח משקף למי שקונה אותה עכשיו, תשואה שנתית של 12% לשנה. במצב הזה קוראים אג"ח בניקיון, כמו שבמקם היה לנו אג"ח בניקיון, נכון? כי המחיר הוא מנקה חלק מהערך הנקוב. אוקיי? זה דיסקאונט באנגלית. שאלות? אז אוקיי. מיכאל? יש שאלה. אז שינויים בגרף, אז המסקנה מרמת הסיכון בשוק? שינויים בגרף, אתה מדבר בטח על הגרף שראינו כאן. כן. זה? לא, או לא, על לא. הגרף היותר. תחילת השינוי. ממש כאן. זה. הנה. מעולה. מה שאנחנו ראינו כאן זה באמת שינויים בסיכון. באג"ח זה לא רק הסיכון, בסדר? באג"ח ממשלתית זה מאוד מאוד תלוי בריבית של בנק ישראל. אבל הריבית של בנק ישראל קשורה לסיכון של המדינה. אז בדרך עקיפה זה קשור לסיכון. אוקיי. נכון? בסדר? זה בעצם מאוד משתנה כשיש תקופות שרוצים לאזן את האינפלציה, וכשרוצים, לא יודע, לדחוף יותר כסף לשוק מכל מיני סיבות בשביל לעודד את הכלכלה. זה בדיוק מה שאתה רואה כאן. אתה רואה שינוי במחיר. זה בעצם הציר הרלוונטי. האג"ח הזאת הונפקה במחיר 100. היא אגב לא, היא הונפקה בעצם ב-90, היא הונפקה בניקיון. למרות שהיא מחזירה מהיא הונפקה בניקיון, וכן, ואז עלה. תכלס אגב, מרגע ההנפקה אני חושב היה איזה רגע שהיא אפילו עשתה תשואה של 60 או 70% עד לנקודה הזאת, אם לוקחים אחורה בזמן. גם אגרות חוב יכולות להיות מסוכנות, כן, בהחלט. טוב, נתקדם. אנחנו הגענו כאן.
אייל, רק שאלה, לדוגמה האחרונה שנתת עם ה-12%, יש לאג"ח כזה בכלל קיום? כאילו מי יקנה סיטואציה כזאת של אג"ח בניקיון? הרבה מאוד אנשים. האג"ח מהרגע שהוא הונפק, בוודאי אם עובר זמן, קורים שינויים במשק, בשוק. נגיד בנק ישראל משנה את הריבית. אז יש שינוי במחיר, זה לא קשור לאם הנכס הזה בפני עצמו הפך להיות עכשיו לא טוב או כן טוב, זה לא חשוב. בגלל זה אנחנו קוראים לזה ריבית שוק, הריבית ליבוא. כי השוק מכתיב את הריבית. האג"ח הזה הציע לנו ריבית של 10%. זה לא טוב, כי השוק דורש 12%. אז אף אחד לא יקנה כמו שאתה אומר, נכון? אבל ברגע שהמחיר ירד ל-927, זה כבר כן אטרקטיבי. תחשוב רגע, אני אתן לך דוגמה אחרת, בסדר? יש לך דירה, שהשכר דירה עליה הוא לא מספיק אטרקטיבי. כי המחיר שוק שלה הוא גבוה, אם אני קונה את הדירה, והשכר דירה שאני אקבל הוא לא אטרקטיבי. אז משקיעים אולי לא בוחרים לקנות את הדירה הזאת. אבל אם עכשיו פתאום אפשר לקנות את אותה הדירה, למרות שהשכר דירה לא השתנה, אפשר לקנות אותה ברבע מהמחיר, המחיר של הדירה מאוד ירד, אז עכשיו השכר דירה הזה שאני מקבל הופך להיות מאוד אטרקטיבי. זה בעצם מקביל לריבית קופון ולמחיר שבו אנחנו קונים. השכר דירה מקביל לריבית הנקובה, לקופונים, והמחיר של האג"ח מקביל למחיר של הדירה. אז אם אתה יכול לקנות דירה אטרקטיבית, כי השכר דירה הוא אטרקטיבי במחיר נמוך, כבר כדאי לקנות אותה. אוקיי? בעצם, ברגע שהמחיר ירד ל-927, זה הפך להיות שוב אטרקטיבי. אוקיי? ואני אחדד טיפה יותר, אבל זהו, אני אעצור בזה. מקנייה של איגרת חוב כזאת, יש לנו שני מרכיבים של תשואה. מרכיב אחד הוא מה שקוראים לו תשואת קופון, 10% שנקבל כל שנה, ריבית נקובה. המרכיב השני זה התשואת הון. אם אני מחזיק את האג"ח הזאת 5 שנים, קניתי ב-927-9 ואני אקבל 100 בעוד 5 שנים, 1,000 בעוד 5 שנים, סליחה, יש לי רווח הון, תשואת הון. זה בדיוק מה שמשלים לי את ה2% החסרים. את אותם 2% שהריבית הנקובה לא נתנה לי. אוקיי? טוב, זה טיפה הרבה לשיעור הזה, אני יודע, אבל אנחנו בכל זאת מתקדמים. חשבו את מחירה של האג"ח משאלה 3, זאת האג"ח עם 5 שנים שלנו, כאשר נותרו רק עוד 4 שנים, 3 שנים ו-3.25. עכשיו, שאלה 3, הייתה כאן את הריבית של 12%. בסדר? אז תזכרו, קופון של 10%, כלומר 100 שקלים כל שנה, ריבית להיוון של 12%, כשנותרו עוד 4 שנים, 3 שנים, ומה היה שם? 2.75 נראה לי, נכון? לא, 4 שנים, 3 שנים ו-3.25. טוב. אולי הפעם לא נחשב, למרות שחלקכם יש לכם כבר את זה מסודר, אז אתם בטח יכולים מאוד מהר לחשב את זה, כי כל מה שצריך לעשות זה רק לשנות את ה-N בתוך הנוסחה. נכון? דוגמה אחת זה ליאור שכבר עושה את זה מהר, וגם ינון אני רואה עושה את זה מהר. יפה מאוד, ואתם צודקים. וגם עינת אני רואה. אז ברגע שסידרתם את הנוסחאות וקצת התאמנתם, זה מתחיל להיות קל. אז מי שעוד לא בטוח למה כדאי להתאמן, חבר'ה, הנה דוגמה ללמה כדאי להתאמן. מה אנחנו רואים? יש לנו אג"ח שהונפקה בניקיון. כלומר, המחיר שלה נמוך מהערך הנקוב. כשהזמן מתקצר מ5 שנים ל4 שנים, ל3 שנים, ולאור התשובות שכולכם כאן בצ'אט, אני אומר שחישבתם את זה נכון, מה יקרה למחיר? אוקיי, אז תודה גם לאלנה. מה שאנחנו רואים אצל כולכם, זה שככל שהזמן מתקצר, המחיר הולך ומתקרב לערך הנקוב של האג"ח, ל-1,000. נכון? התחלנו במה היה? בואו נראה. היה 927 כשנותרו 5 שנים. עכשיו,
4 שנים זה עלה ל-939, 3 שנים זה עלה ל-951, ואם אני אמשיך להתקדם שנתיים, שנה, 3 דקות לפני הפירעון של האג"ח, המחיר יעלה ויעלה ויעלה, עד שהוא יהיה ממש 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 צמוד ל-1,000, רגע לפני הפירעון. אוקיי? וזה בעצם הצורה הזאת של הגרף שהולכת ועולה. אם היה לי את האג"ח בפרמיה, כמו שהיה לנו קודם, אם אתם זוכרים, סליחה על הציור העקום, כן, אז אם זה 100 שלנו, כאן, בדוגמה שלנו עכשיו זה 1,000, סליחה, לא 100. כן? אז בסדר, אם זה המחיר של 1,000, והתחלנו כמו בשאלה 2, נכון? זה היה שם 1,070 ומשהו, אז ככל שהזמן עובר עד לפירעון, המחיר ירד וירד וירד וירד, עד שנגיע ל-0. זה מצב של אג"ח בפרמיה. אנחנו במצב של אג"ח בניקיון, ולכן המחיר, איפה זה החלפת צבעים? המחיר, הנה אתה. באג"ח בניקיון המחיר ילך ויעלה ככל שנתקרב לנקודה של הפירעון. שאלות? אוקיי. אז הדבר היחיד שחסר כאן, זה כמובן מה קורה ב-3.25. 3.25 שנים לפני הפירעון, זה בדיוק בין 4 לבין 3. כן? הפעם אני אעשה את זה, בסדר? תראו, יש 2 דרכים לחשב את זה. למרות שאני אעשה את זה, אולי תיתנו לי איזה שהן הצעות, מה אפשר לעשות? יש לנו כאן את הזמן הרגיל, ציר זמן רגיל שאנחנו מכירים, זמן 0, 1, 2, 3, 4, ואז יש את הפירעון, זה ה-maturity, ובאג"ח אני חושב שכדאי תמיד גם לזכור שבעצם אנחנו מסתכלים על הזמן עד הפירעון כשאנחנו מאבנים, אז כשיש 5 שנים אנחנו מאבנים בחזקת 5, כשיש 4 שנים לפירעון אנחנו מאבנים כאן, אם אתם רואים, בחזקת 4, כשיש 3 שנים לפירעון אנחנו מאבנים בחזקת 3, אוקיי? ואלה כבר הנתונים שמצאנו. איך אנחנו עושים מה קורה כאן? 3.25 שנים עד לפירעון. מה יהיה המחיר? רעיונות. אפשר גם להציב 3.25 וגם אולי לעשות קלקולציה בין 3 ל-4. אוקיי, יפה. אז אפשר להציב 3.25 בדרך קצת שונה לדעתי ממה שאתה חושב. נציב את ה-3.25 כאן ב-1,000. אבל מה לגבי הסדרה? מה קורה בסדרה? אגב, אני מקווה שכולכם, אני רואה שלא ציירתי אפילו פעם אחת את ציר הזמן, אני מקווה שלכולם ברור שציר הזמן כאן, באג"ח הזאת, הוא ציר זמן שבו יש לנו קופון כל שנה, כן? ובסוף אנחנו מקבלים גם את הקופון וגם את הערך הנקוב, אוקיי? זה ציר זמן, כן? עכשיו, אם אנחנו 4 שנים, אז הדבר הזה כבר בעצם שולם, ואנחנו נותר לנו כאן. ככל שהזמן עובר, אז אתם יודעים, עוד איגרת חוב נעלמת, אבל נותר לנו הקופונים שנותרו, ובסוף קופון פלוס ערך נקוב. זה סתם לרגע אחד של הצירה, היה חשוב לי למקרה וזה לא ברור. שוב, שיערתי שיודעים את זה, אבל בכל זאת. אוקיי, אז מה אנחנו עושים במצב הזה? מעבר לזה שיש כאן כבר איזו תשובה, הדרך לפתור את זה יחד משתנה. מכיוון שאנחנו לא בזמן עגול, כמו שאנחנו רגילים, אנחנו לא בדיוק במרחק זהה בין קופון לקופון. תשימו לב, הקופון הבא יתקבל בעוד רבע שנה, ואחריו יתקבל בעוד שנה ורבע. זה בעייתי, כי בסדרות האלה, כמו שלמדתם, ואני עכשיו אזכיר, כשאנחנו עושים חישוב במשוואה של סדרה של סכומים קבועים, אנחנו צריכים שהמרחק בין כל סכום יהיה קבוע. אוקיי, אז אני נתחיל הראשון בעוד שנה, שני בעוד שנתיים, בעוד 3 ועוד 4 וככה. כאן אין לנו את המצב הזה, כי הראשון בעוד רבע שנה, ואחרי זה זה מרחקים של שנה, זה משתנה.
לא יכולים להשתמש בנוסחה כמו שהיא. הדרך הראשונה היא להתייחס לכל קופון בנפרד, או בעצם לכל זרם מזומנים בנפרד, כי זה הזרם מזומנים האחרון. את מה שאני מקבל בעוד 0.25 שנה, בעוד 3 חודשים, הקופון הזה אני אאבן בחזקת רבע שנה, 0.25. את הקופון הבא אני אאבן בחזקת 1.25, כי הוא מתקבל בעוד שנה ורבע. את הבא אחריו ב-2.25, כי הוא מתקבל בעוד 2 ורבע. כן, זה הקופון שנמצא כאן בזמן. ואת האחרון, קופון פלוס ה-1,000 שקלים של הערך נקוב, שיהיה כאן, אנחנו נאבן ב-3.25. כי הם יתקבלו 3.25 שנים בעתיד. כן, מרחק של 3.25 שנים מהנקודה שבה אנחנו נמצאים. זאת דרך אחת לפתרון, היא עובדת נפלאה, רק שאם יש לנו עוד 30 קופונים לפנינו, זה מאוד מבאס לעבוד ככה, כי זאת נוסחה מאוד מאוד ארוכה. הדרך השנייה מחייבת חישוב מקדים. הדרך השנייה אומרת את זה. נחשב את המחיר מיד אחרי הקופון האחרון שהתקבל, ואז נדחוף את המחיר הזה קדימה בזמן, לאיפה שאנחנו נמצאים, אוקיי? נחשב את הקופון, את המחיר, אחרי הקופון האחרון שהתקבל, כלומר 4 שנים לפירעון, אגב, כבר עשינו את זה כמובן, 939.2, ונדחוף את זה קדימה, במקרה שלנו, 3/4 שנה, 9 חודשים, עד לנקודה הזאת בזמן. אז מצאנו מחיר, ופשוט דחפנו קדימה על ידי הוספת 1 ועוד הריבית השנתית, בחזקת 0.75. 0.75 כי אני דוחף 3/4 שנה קדימה. אוקיי? קיבלנו כמובן את אותה תוצאה. אם יש לנו הרבה מאוד קופונים, זאת דרך הרבה יותר קלה. שאלות? מישהו רואה איזושהי בעיה במחיר שקיבלנו? משהו שנראה מוזר? אפשר לשאול גם בצ'אט אם מישהו לא רוצה לדבר, או מישהי לא רוצה לדבר. מישהו, זה מישהי. אמור להגיע לערך הנקוב, לא? נכון. ראינו כל הזמן שזה 920, 930, 950. תודה, מירי. ומה אנחנו רואים כאן? 1022. מאיפה 1022 הזה הגיע פתאום? רעיונות? זה בגלל שבקרוב אנחנו נקבל את הקופון, לכן מחיר כל כך גבוה. יפה מאוד. סחטן, מיכאל, זה מאוד נכון מה שאמרת. עכשיו אני רוצה לחדד את זה. מה שאמרתי עד עכשיו היה מידע חלקי בלבד. כלומר, אני לא סיפרתי לכם עד עכשיו את הסיפור המלא. אג"ח רגילה שמחלקת קופונים ובסוף יש ערך נקוב. אם היא אג"ח בניקיון פה במקרה שלנו, אז המחיר באמת הולך ועולה ככל שהזמן מתקרב לפדיון, ואז בסוף זה יהיה 1,000. זה נכון, אבל זה נכון רק בנקודות שמיד אחרי חלוקת קופון. אבל בכל הנקודות שבאמצע קורה משהו אחר. מה שקורה זה שבתוך הזמן הזה, בתוך השנה שעוברת בין קופון אחד לשני, המחיר עולה ועולה ועולה ועולה, ורגע לפני הקופון הבא, הוא יהיה יקר בדיוק ב-100 שקלים מה-951.9 הזה. למה בדיוק ב-100 שקלים? כי זה בדיוק השווי של קופון. ואני אסביר לכם רגע את ההיגיון, כן? איגרת חוב זה נייר ערך שכיר, הוא שכיר בבורסה. תחשבו שאני עכשיו החזקתי את האיגרת חוב הזאת. משנה 4, 9 חודשים, עד לנקודה הזאת בזמן. עכשיו אני רוצה למכור אותה, נגיד למיכאל. עכשיו, מיכאל יקנה אותה בשוק, והוא עוד 3 חודשים יקבל קופון של 100 שקלים. אבל הוא יחזיק רק 3 חודשים, ואני על 9 חודשים האלה, אני לא אקבל פיצוי בכלל על התקופה שזה כאילו קיבלתי זכאות ל9 חודשים של 3/4 מהקופון, כן, הריבית שאני אמור לקבל. אז בשביל שהפיצוי המצטבר, החלקיות מתוך הקופון, תמיד תהיה משוקללת במחיר, אז בתוך השנה, ככל שהזמן עובר,
המחיר הולך וגדל. בכמה? בסוף הוא יגיע בדיוק לגובה של הקופון, כן? רגע לפני הקופון הבא, ואז כשיחלקו את הקופון הזה, המחיר יצנח. במקרה הזה הוא עולה מ-939 ל-950, 980, כן? 1,000, 1,022, איפה שבדקנו. אחרי זה הוא ימשיך ל-1,051.9, כאן בנקודה הזאת בזמן, ואז הוא יצנח. אוקיי? זה בעצם הסיפור, שאי אפשר לראות אותו באופן מלא, כמובן, בלי כן, כשמסתכלים רק על כן, אני צייר, אני לא אהיה, כמו שאתם רואים. כך אחד אחורה בעצם. בעצם מה שאנחנו רואים כאן זה שקורה למחיר זה הדבר הבא. עושה אותו כחול ויפה. המחיר עלה ועלה ועלה, ואז הוא יצנח שוב בבת אחת ל-951. הוא עלה מ-939 ל-951. באמצע הוא היה יותר גבוה, כן? ואז הוא יעשה את זה, כן, כאמור צייר אני לא. עד שבסוף, בסוף, בסוף, הוא יגיע ל-1100 ומיד ל-1100 בפירעון. אנחנו נגיד היינו כאן בנקודה הזאת בזמן ב-1022.5, אוקיי? זה הסיפור. אז הוא הולך ועולה ועולה ועולה, אבל בין לבין יש לנו את הצבירה של השווי היחסי מתוך הקופון. אוקיי, שאלות. טוב. בואו נתקדם. יאללה, אז בעצם ברגע שיש לנו חלקיות שנה וזה לא מסתדר בסדרה, אז אי אפשר להשתמש בנוסחה. אתה בהכרח צריך לקחת את הקופון האחרון ולדחוף קדימה. כאילו זה מגיע לתוצאה אחרת אם אתה שם 3.25 בנוסחה. נכון מאוד, ליאור, זה מאוד מחדד את זה, בהחלט. אין אפשרות, איך שעבדנו קודם, עד עכשיו, בוא נאמר עד השקף הקודם, רלוונטי רק שאני בדיוק בנקודה של אחרי חלוקת קופון. שנייה אחרי שחולק קופון. רק אז זה עובד. אם אני באמצע בין קופונים, אני יכול לעשות או את הדרך הזאת, שכאן אתם רואים ב-N שלנו, אני מתחשב במרחקים השונים מהזמן, או בדרך הזאת, למצוא את המחיר בקופון האחרון שחולק, ואז לדחוף קדימה את הזמן, 3/4 שנה במקרה שלנו, את הזמן החלקי בין שני הקופונים. שתי הדרכים עובדות, אני חושב שזאת יותר טוב. פשוט כי היא יותר קצרה כשיש הרבה קופון. אבל תעבדו איך שנוח לכם. טוב. 5 ו-18. טוב, בואו נעשה עוד נגיד את הדבר הזה, ואולי אחר כך נסיים. אני אתן לכם 2 דקות. תתחילו, בסדר? ואחר כך נראה מה האתגרים שיש לנו בשאלה הזאת. חשבו את מחירה של איגרת חוב בעלת ערך נקוב של 1,000 שקלים, ומשלמת ריבית של 10% לשנה, פעמיים בשנה, אם שיעור התשואה לפירעון הוא 21% לשנה, במשך חיי האיגרת 5 שנים.
טוב, אז חברים, שאתם מתקלים בשאלה כזאת, על היוון של איגרת חוב רגילה. יש לכם היוון של סדרה והיוון של סכום יחיד, הערך הנקוב, שהוא בסוף התקופה. אחת השאלות הראשונות שאתם צריכים לשאול את עצמכם היא כמובן מהו הקופון, כי זה בונה את זרם המזומנים. השאלה השנייה שאתם שואלים את עצמכם היא מה הריבית להיוון? כשאתם מכניסים את הנתונים לתוך הסדרה, הריבית להיוון צריכה להתאים לתקופה של הסדרה, כלומר למרחק בין שתי קופונים צריך להיות הריבית הרלוונטית למרחק בין שתי קופונים. בסדר? נתתי לכם את הזמן לערער בזה או לנסות את זה, למרות ששיערתי שעבר זמן ויכול להיות שיהיה אתגר. תודה למי שהשקיע את הזמן וניסה. תראו, זו איגרת חוב עם ערך נקוב 1,000 וריבית של 10% לשנה, שהיא משלמת פעמיים בשנה, כלומר הקופון הוא 10%. אם הייתה משלמת אותו פעם בשנה, היה לנו קופון של 100 שקלים פעם בשנה. אבל באיגרת חוב כמו זאת, שמשלמת פעמיים בשנה הקופון שלנו הוא לא 100 פעם בשנה, אלא 50 שקלים כל חצי שנה. אוקיי? וזה זרם מזומנים קצת שונה. עכשיו, אגב, אני לא זוכר את התשובה, וזה יפה לראות שכל אחד יצא לו תוצאה אחרת, זה הופך את זה להרבה יותר מעניין. תכף נראה מי צודק. אז יש לנו קופונים של 50 שקלים כל חצי שנה. כמה תקופות יש לנו בעצם? כלומר, בציר הזמן שלנו, כמה תקופות? 10. 10, לא 5. אוקיי? אני מקווה שניסיתם וטעיתם, כי אז אתם תזכרו. כאן יש לנו 10 תקופות, כל תקופה היא של חצי שנה. כשאיגרת חוב משלמת, לא הסברתי לכם לפני, אתם יודעים, זה לא פייר, נכון? אבל בכל זאת, איגרת חוב שמשלמת קופון פעמיים בשנה, אז אתם פשוט לוקחים את הריבית קופון השנתית, מכפילים בערך הנקוב, יוצא 1,000, 1,000 כפול 10%, יוצא 100 שקלים, אתם מחלקים בשתיים. אם הייתי אומר לכם שזה מחולק 4 פעמים בשנה, אז הייתם לוקחים את ה-100 שקלים הקופון השנתי ומחלקים בערך. חישוב מאוד מאוד פשוט, כן? אנחנו פשוט מחלקים בשתיים במקרה שלנו, או 4. יותר מזה אני גם ככה לא אשאל אתכם. אין קופונים שמחולקים יותר מפעם בחצי שנה או פעם ברבעון, אז אני לא אשאל על זה. זה השלב הראשון. אז יש לנו סדרה של תקופות של חצאי שנה. עכשיו אתם הולכים, אחרי שסידרתם את ציר הזמן, שיש בו קופונים של 50, 50, 50, 50, 50, 50, יש לנו כאן 10 פעמים את זה. ובסוף יש לנו ערך נקוב של 1,000. עכשיו אתם שואלים את עצמכם מה הריבית להיוון, ריבית ה-R שלנו, הריבית שאיתה אנחנו מאבנים. עכשיו, הריבית שנתנו לנו היא ריבית של 21% לשנה, שיעור התשואה לפירעון. אבל התקופות שלנו הן חצאי שנים. אז גם את הריבית להיוון אנחנו חייבים להתאים למונחים של חצי שנה. אוקיי? כשאנחנו מאבנים, אנחנו חייבים שהריבית תתאים למרחק בין שני סכומים בסדרה. אוקיי, אז יש נוסחה שמתאימה לזה, כבר די ראיתם אותה, אבל העין שלה טיפה שונה. אז בואו נסתכל על זה. קודם כל את הריבית הנקובה שלנו. דרך אחת למצוא את הקופוני, כמו שאמרתי קודם. לוקחים את 1,000 ערך הנקוב, מכפילים ב10% הריבית הנקובה, יוצא לנו 100. הקופון מחולק פעמיים בשנה, אז אני אחלק בשתיים, נקבל קופון של 50 שקלים. דרך אחרת היא לחשב את הריבית הנקובה לחצי שנה, לקחת את הריבית הנקובה לשנה, לחלק לשתיים, כי יש לנו שני קופונים, וזה אומר 5% כל חצי שנה. שתי הדרכים יעבדו, תעבדו איך שאתם רוצים. כאן יש שלב הבא, לוקחים את ה-RB הזה ומכפילים ב-1,000, תקבלו את ה-50 שקלים של הקופון, אוקיי? הראיתי לכם את הדרך הזאת, אני דווקא אישית מרגיש תמיד יותר נוח עם הדרך הקודמת. 1,000 כפול 10%, ואז את הקופון נחלק לשתיים, כי הוא פעמיים לשנה. אבל באמת תעבדו איך שנוח לכם. זה השלב שהוא קצת יותר קשה לאנשים בדרך כלל. נתונה לנו ריבית לשנה, אנחנו צריכים למצוא את הריבית לחצי שנה, איך נחשב את זה? באמצעות חישובים שמתחשבים בריבית דריבית, 1 ועוד
שיעור תשואה לפירעון, 0.21, בחזקת חצי. למה חצי? כי יש לנו תקופה של שנה, ואנחנו רוצים למצוא תקופה של חצי שנה. אז כאן יש לנו תקופה של שנה, ואנחנו מוצאים תקופה של חצי שנה. השאלה היא כמה פעמים תקופה של שנה, מה שבתוך הסוגריים, נכנס ומה שמחוץ לסוגריים, בחצי שנה, והתשובה היא חצי. אתם יכולים גם לזכור לכם כמה כללי אצבע. אם יש לנו שנה ואנחנו עוברים לחצי שנה, אז יש כאן חזקה של חצי. אם יש לנו שנה ואנחנו עוברים לרבע שנה, תהיה כאן חזקה של 0.25. אם יש לנו שנה ויש כאן ואנחנו רוצים למצוא ריבית חודשית, אז יהיה כאן 1/12. אני פשוט לא חושב שיהיה עוד דברים שתצטרכו חוץ ממה שאמרתי, אבל לא יודע, אני חושב שלא. אוקיי, אז יש כאן ריבית היוון של 10% לחצי שנה. 10 תקופות, כל תקופה חצי שנה, וזאת המשוואה. והייתה גם לדעתי לפחות תשובה אחת שהייתה כזאת, אוקיי? קופון של 50 שקלים, 10 תקופות, 10 קופונים, הריבית להיוון היא 10%, ובסוף את הערך הנקוב אנחנו מהוונים 10 תקופות לאחור, בריבית של 10% כמובן, ונקבל 692.8. אני חושב שכן, ינון, הצליח לך, יפה מאוד. אוקיי, שאלות, כי זאת שאלה ככה קצת יותר מאתגרת. בסדר. אז אם אין שאלות, בשיעור הבא אנחנו בעצם נתחיל מהנקודה של אג"ח שנפרט לשיעורים, אני מניח שבשיעור הבא כבר נלמד איך במחשבון פיננסי, אם יש למישהו, אפשר לחשב את זה קצת יותר מהר, או באקסל, זה יכול להיות הרבה יותר מהר, אבל אין לכם במבחן אקסל, אז זה לא כל כך יעזור. אבל כן נראה את שתי הדרכים, אוקיי? אם אין עוד שאלות, אז אנחנו מתראים שבוע הבא, אין שיעורי בית בינתיים. היה רק שאלה אחת, פשוט לא הייתי בתחילת השיעור הקודם, במבחן עצמו הוא חומר פתוח? לא. לא כן. חומר פתוח? אוקיי. לא, תראו, מי שרגיל מיסודות המימון, שזה קורס כזה לכולם, שלא בהתמחות במימון, ועושים בו חיים מאוד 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 קלים, אז יש בו חומר פתוח, וזה עם אקסל, חלק מהשקלול המרכזי, אבל כשאתם נכנסים כבר להתמחות במימון, אז לא תמיד אתם יכולים שכל הדברים יהיו זמינים, ויש איזה משהו יותר מעמיק בללמוד את הדברים. ואני יודע מה עובר לכם עכשיו בראש, רגע, אבל אצל טל כן. אז יש קורסים שבהם יש חומר פתוח, ויש קורסים שאין חומר פתוח. אתם יודעים, כמו בחיים יש כל מיני גוונים. אני כמובן אדאג שהמבחן לא יהיה מבחן בלתי אפשרי. כן צריך... כן, יהיה לכם דף נוסחאות. של כל הנוסחאות שנלמד בצורה מאוד מפורטת. בעצם אני מעלה את הדף נוסחאות, אני מצרף אותו למבחן, אבל אתם תראו אותו, אני אעלה אותו תכף. בסדר? יהיה לכם דף נוסחאות מאוד מפורט. פשוט השנה הוא יותר קצר משמעותית, כי הורדנו הרבה מהחומר, אבל יש דף נוסחאות בהחלט, וכדאי יהיה להתחיל לתרגל איתו עוד מעט. זהו, חבר'ה. שיהיה לכם שבוע קל ושקט, סוף שבוע קל ושקט, ונתראה בשבוע הבא. תודה רבה. תודה. תודה רבה ולהתראות. תודה רבה. להתראות.